שמי רפי אבירם ואני מנהל המרכז של אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח. ברוכים הבאים לערב הראשון של שבוע קולנוע והמוח. הרצאות וסרטים, דמיון ומציאות בחקר המוח. מטרתו של שבוע מודעות המוח הבינלאומי המצוין מדי שנה בחודש מרץ היא לעורר את המודעות הציבורית לחשיבות וחקר המוח ולהציג את ההתקדמות המחקרית בתחום. פרויקט שבוע קולנוע והמוח בחסות מרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח ובשיתוף סינמטק ירושלים מקדם מטרה זו תוך חיזוק הקשר בין הקהילה לאקדמיה. במהלך השבוע שנפתח הערב התקיימו חמישה אירועים נוספים מדי יום. אירועים אלה יכללו הרצאות מפי מדעני המרכז וסרטים הקרובים לנושא ההרצאות. המעבדות השונות ממרכז אדמונד ולילי ספרא יציגו תערוכה מתחלפת של מחקרים בתחום, מי שהספיק לראות באכסדרת הסינמטק כאן, ואם לא אפשר יהיה להמשיך ולראות בימים הקרובים. ההרצאות האלה יינתנו מפי מדענים צעירים מהמרכז כשעה לפני תחילת כל אירוע. תרשו לי בהזדמנות הזאת לפני הכל להודות לסינמטק הירושלמי ולעובדים שלו על שיתוף הפעולה והמסירות בהגשמת ומימוש החלום הזה של פרויקט שבוע הקולנוע והמוח. ואני רוצה להציג את משתתפי הפאנל הערב. דוקטור ורד אביב, יושבת כאן בפינה, פועלת בתחום המפגש בין אומנות ומדע. את השכלתה האקדמית רכשה בתחום הנוירופיזיולוגיה. לימודיה בתחומי האומנויות כוללים לימודי ציור ומחול. ורד היא אומנית פעילה ועבודתיה מוצגות בתערוכות יחיד ובתערוכות קבוצתיות בארץ ובחול. היא נמנית עם הסגל הבכיר באקדמיה למוזיקה ומחול בירושלים, שם היא מלמדת קורסים בתחומי הנוירואסתטיקה, המוח והחושים. לצידה הערב פרופסור עידן סגב, חבר במכון למדעי החיים ובמרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח באוניברסיטה העברית. פרופסור סגוב הוא מבחירי המדענים העוסקים בתחום התיאורטי של חקר המוח. מחקריו מתקדמים בתהליכי למידה ופלסטיות במוח ובמנגנוני אינהביציה במערכת העצבים. עידן שותף בפרויקט מוח האדם, ה-Human Brain האירופאי, שבבסיסו מודל ממוחשב של בניית מוח האדם. המפגש בין ורד לעידן אינו חדש, שכן הם נשואים זו לזה, אך הערב על במה זו ביחד זהו מפגש ראשוני וייחודי. פרופסור סגב ודוקטור אביב ישוחחו ויציגו את הקצב המוחי והשפעתו על הצייר, היוצר ועל הצופה החווה. יחדיו הם ישאלו מה מספרים לנו ציוריו יוצא הדופן של ג'קסון פולק על מוחנו. ורד ועידן, בבקשה. תודה לרפי שהזמין אותי ויזם את כל השבוע הזה כאן, ותודה לכם שאתם פה. בדרך כלל אני רגילה, כמו ששמעתם, לדבר על המוח ולעשות אומנות. היום אני מנסה להגיד כמה מילים על אומנות ובעצם לשאול שאלות שנאתגר את עידן ונראה אם הוא מה הוא יכול לענות או להעיר לגבי השאלות ש נשאל על המוח או על האומנות. אני רוצה לומר, כמו שכולם יודעים, שקשה בעצם לדבר על אומנות, אבל אחד הדברים שאני חושבת שברור לכולנו זה שאומנות עסוקה בלעשות סדר בעולם של הצייר וגם אולי בעולם של המתבונן, סדר לגבי העולם החיצוני או סדר לגבי העולם הפנימי. יש לנו אופנים שונים וגישות שונות של עשיית סדר. כמובן גם מערכת החושים שלנו עושה סדר, צריכה לתפקד בתוך העולם, צריכה להבין את העולם. לאומנות יש מטרה שכרגע אנחנו לא ניכנס אליה, אבל היא עושה סדרים מסוג אחר. בכל סדרה של ציורים שאני עובדת עליהם, ואני מסוג האנשים שמתבוננים בעולם ומנסים להגיב למה שאני רואה בעולם החיצוני, בכל סדרה של עבודות אני מנסה לחפש את הכלים או למצוא את הכלים שבאמצעותם אני יכולה
לגשת ולהשתמש בהם כמפתחות כדי לעשות סדר, כדי לגרום לאיזשהו רזוננס בין מה שאני רואה בעולם לבין מה שזה מעורר אצלי. ולגבי כל סדרה של עבודות או כל נושא, יש תהליך של חיפוש של המפתח או סדרת המפתחות הנכונים והרלוונטיים לאותה סדרה. כמובן, כל אדם שעובד או שרואה יודע שאנחנו יכולים לחפש מפתחות בצורה של צבעים, או מפתחות צורניים, או מפתחות קונספטואליים. ובסדרה מסוימת של עבודות שניסיתי להתייחס לתופעת הבולענים של אזור ים המלח, היה תהליך לא טריוויאלי של חיפוש אחר המפתחות, והיה לי ברור בהקשר הזה, וכאן אתם רואים כמובן צילום או עוד צילום של אזור הבולענים, יש משהו לא פשוט בכלל מבחינתי בהתייחסות לנוף שהוא מאוד עוצר נשימה, שהוא יפה. משהו ביופי בדרך כלל מסמא את העין של המתבונן, אתה ישר מגיב ואתה פחות ער לפרטים ולניואנסים, אתה צריך להתגבר על היופי כדי להתבונן בתוך התהליך ולמצוא מה שם בתוך האינפורמציה הזאת זקוק לארגון, מהו המקום שמדבר אליך. ובסדרה הזאת התחלתי להגיב אל הסדרה הזאת של לאזור ים המלח בעבודה בעפרונות, עבודה בחומר יבש, ועם הזמן התחלתי להבין, כמו שאתם יכולים לראות בתוך הסדרה, התחלתי להבין שאני עוסקת בחזרתיות, אתם יכולים לראות כאן פרטים, שאני עוסקת בחזרתיות, שאני עוסקת בתגובה ריתמית למשהו שמעורר בי איזושהי תגובה ריתמית, משהו מתוך הנוף שנמצא שם בחוץ. ונשאלת כמובן השאלה, מהו ריתמוס? נשאלת השאלה מהו ריתמוס, ואני פונה בהקשר הזה לספרות, כי ברור לכולנו, שריתמוס היא תופעה שנמצאת או היא ביטוי רלוונטי לכל אחת מהאומנויות, אך בוודאי לא פחות מלציור, בוודאי רלוונטית לשירה. אז כמובן ריתמוס מתייחס למערכות ביולוגיות, אבל זה נשמע עוד מעט. כששואלים או מנסים להגיב למושג ריתמוס, למה מתייחסים, מגדירים ריתמוס כתופעה שכוללת בתוכה שני מרכיבים. המרכיב של הגליות, של מעבר משיאים לבקעות, מדברים צפופים לדברים פחות צפופים, מפסגות להרפיות, עליות וירידות, כמו שאתם יכולים לראות, ומרכיב של מחזוריות, מחזור שחוזר על עצמו כמובן, מעגל, או אני אשתמש במילים של בנימין הרשב כשהוא דיבר על מחזוריות בשירה, המחזוריות החוזרת על עצמה אינסופית, בין כדיוקה, ובין תוך גיוון והשתנות. ואני אמשיך ואומר לכם עוד כמה מילים שמתייחסות לשירה, אבל אני מוצאת אותן מאוד רלוונטיות גם לציור. אז יש ריתמיות לשונית אוטומטית, כמו למשל הריתמיות של הדיבור. אבל יש ריתמיות שונה שנבדלת מהריתמיות של הדיבור, ומוטלת עליה כשכבה שנייה של ארגון העומד במתח עם הריתמוס הטבעי. הריתמוס השירי הנוסף, מספק מוחשיות מועצמת לכל פרטי המבע וגם מאפשר תבנות סדיר וממוסד של הטקסט השלם. וההנאה שבריתמוס, אומר בנימין הרשב, היא הנאה מהגליות של עליות וירידות, מגילוי מתמיד של הדומה והשונה, מעיבור הדרגתי של המסר שלבים שלבים, תמונות תמונות, ומהטלת מסגרות סדורות וסימטריות על פני רצף אינסופי וחולף. אני חושבת שמערך המושגים הזה מאפשר התבוננות טובה גם בציור, כמו שאמרתי, ולא רק בשירה. ואם אנחנו עוברים בקפיצה ממש מטאורית מהריתמוסים, או מהעיסוק הפרטי שלי בתופעת הריתמוס, לאדם, לצייר, שהעיסוק בריתמוס הוא שהוא צייר בקנה מידה ענק, באמת היה ג'קסון פולוק, ושהעיסוק בריתמוס אצלו הוא עיסוק
מאוד מאוד יסודי וטהור, בעיקר אולי מפני שאותו הצייר, ג'קסון פולוק, לא היה צייר רפרזנטטיבי, לא התעסק בכלל עם העולם החיצוני, אלא ניסה לבטא וביטא את העולם הפנימי, את העולם הפנימי שלו, ללא תגובה או תוך כדי ניסיון מרבי לנתק בין התגובות של המוח לעולם החיצוני ולעסוק רק בקשב פנימה. כל אחד מכם שמתבונן יכול לראות שהעבודות שלו מופשטות כאן מאובייקטים, והוא לכן כונה, הוא חלק מהקבוצה שנקראה Abstract Expressionist, שהייתה קבוצה שפעלה בעיקר בשנות ה-40 וה-60 של המאה ה-20 בארצות הברית, אבל היו ציירים גם לא אמריקאים ששייכים לקבוצה הזאת. זה אותה קבוצה שכונתה כציירי ה-action painting, זאת אומרת ציירי הפעולה. את הביטוי הזה, את המונח הזה, טבע הסופר ומבקר האומנות הרולד רוזנברג בשנת 52 על אופי הפעולה הזה. וגם כאן אני רוצה להביא קצת מהמילים שלו, מהאופן שהוא תיאר את, את, את הייחוד של הקבוצה הזאת ואת הייחוד של ג'קסון פולוק בתוכם. אז הקנבס הופך עבור הצייר לזירת פעולה. כשמה שמתרחש על הקנבס הוא לא פעולת ציור אלא אירוע. היום זה הרבה יותר מקובל מאשר אז. הייחוד של האומנויות והאקספרסיביות כמקשה אחת. אבל בכל אופן האקשן פיינטינג היה אירוע. היעדרותו של אובייקט מהציור איננה לצרכים אסתטיים. התפוחים, והוא כמובן מתייחס לתפוחים של סזן, התפוחים לא נעדרים מהציור על מנת לפנות מקום לשולחן ולבחון את יחסיו עם המרחב או עם הצבע, אלא התפוחים נעדרים על מנת לפנות מקום בלעדי לפעולת הציור עצמה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהאקט הפיזי של הביצוע של העבודה מקבל חשיבות ברמה הקונספטואלית ולא רק התוצר האומנותי. האקט הוא התוצר, התוצר הוא האקט. והציור הזה של ציירי הפעולה של האקשן פיינטרס בעצם זכה להרבה מאוד ביטויים גם מצידם וגם מצד מבקרים, שהעניין העיקרי שלהם הוא בציור ספונטני, בציור אוטומטי, בציור אוטונומי, בציור לא מודע. הרבה מהם דיברו על כך שהם מנסים לפנות אל התת מודע של עצמם ולשחרר אותו ולבטא אותו, והמערך המושגים הזה מביא אותי תכף לשאלה הבאה, אבל אני רוצה להשתמש רגע, לתת לכם ציטוט קטן מהדברים של ג'קסון פולוק עצמו, שאת הסרט אתם תראו עליו אחר כך, ואני משוכנעת שתצאו מאוהבים בו ובאמנות שלו באופן מלא, אבל עד אז, קודם כל הוא אומר, When I am in my painting, זאת אומרת, הוא בתוך הציור, הוא לא נפרד מהציור. כשאני בתוך הציור, אני יכול לשלוט על הזרימה של הצבע, אין פה מקריות, אין פה תאונות, אין פה אקראיות. יש תהליך שאין לו התחלה ואין לו סוף, כמו שאתם יכולים לראות כאן. ועל הבסיס הזה, המושגים של ספונטניות, אוטונומיות, יצירה שהיא משוחררת ממשהו, היא כאילו מופשטת מדי. אני חושבת שהספונטניות הזאת באה מאיזשהו מקום, האוטונומיות הזאת באה מאיזשהו מקום, יש פה איזשהו ג'נרייטור, יש פה איזשהו מקור לכל התהליכים שאנחנו זורקים למערך המושגים של תת מודע, לא מודע, ספונטניות, אוטונומיות, אוטומטיות וריתמוס. והשאלה שאני מנסה להפנות לעידן, שינסה לשתף אותנו עם המחשבות שלו, על מהו המקורם של הריתמוסים במוח, מה מייצר אותם, ומהו בעצם, על מה בעצם יכול להישען הצייר כשהוא עובד עם הריתמוסים או עם התת מודע או באופן ספונטני? מה מאפשר לנו את כלי העבודה האלה באופן הספונטני? אז אם אתה יכול לבוא באופן מאוד ספונטני ולעזור לנו, תודה רבה. אוקיי, זה צ'אלנג', אין מה להגיד. אז אני אעשה את זה בקצרה, כמובן שאני לא יכול להרחיב פה, ויש לי כמובן דברים שאני לא יודע להגיד עליהם דברים, אנחנו לא מבינים הכל, אז הנה התוכנית שלי להיום, אם מתעסקים לעלות.
אני רוצה להגיד כמה מילים על המוח, כי הרי אחרי הכל יש כאן סרטים ומוח, ואני בכלל רוצה להגיד מילה על הרעיון של רפי כאן, שהוא באמת לא שגרתי, להביא קהל אל המקום המושך הזה שנקרא סרטים, שזאת בפני שעצמו שאלה, למה הסרט הוא כל כך מדיום מצליח? מה בסרט מתופף לכם על המוח, עד כדי כך שהוא המדיום הכי מוצלח, האמנותי הכי מוצלח שקיים היום? זאת שאלה בפני עצמה. אנחנו מבינים קצת מה עושה סרט למוח, אבל לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה קצת להגיד על המוח כמה מילים כאן, ואז להגיד כמה מילים על פולוק בהקשר שוורד העלתה, טיפה על ריזמס במוח, ואיך הריזמס האלה קשורים גם בפעולה המוטורית שלו, התנועתית שלו, וגם בדרך שאתם או הוא, כולנו, תופסים את העולם דרך חלונות הזמן שהמוח מייצר. מחר טלי ידבר, והוא פיתח את המושג, בין השאר, את הפרספשן אקשן לופ, אני אגיד על זה מילה קצרה, ואם יהיה לי זמן, אני רוצה לדבר על שיטות מתמטיות, שלא ניכנס אליהם יותר עמוק מדי עמוק, אבל שיטות מתמטיות לניתוח הציורים של פולוק. אז זאת התוכנית הקצרה שלי, יש לי רבע שעה, זה לא הרבה. אני רוצה להזכיר לכם שיש קשר הדוק בין השימפנזה לאדם. נולדנו משם לפני משהו בין 4-8 מיליון שנה. יש לנו דמיון מאוד גדול בגנום, כמו שאתם יודעים, אנחנו מאוד מאוד קרובים גנטי, עד כדי 2% ב-DNA, דמיון בינינו לבין השימפנזה. בכל זאת קרה משהו מעניין בינינו לבין השימפנזה. אנחנו חושבים שאנחנו היחידים שמציירים, אבל זה לא מדויק. כמו שאני אראה לכם עוד מעט, יש גם ציורים של שימפנזים. אז להזכיר לכם כאן שאנחנו ב-100,000 שנים האחרונות אין שינוי גנטי במוח האדם, אין שינוי בגנום הממוצע של המין האנושי, אבל לאורך השנים האלה קרו דברים דרמטיים, כמובן, כן, אומנות נוצרה לפני 60,000 שנה, כמו שאנחנו מגדירים אותה, אפשר להתווכח מה זה אומנות, ובדיוק אם זה לפני 60,000 שנה או לא, אבל הציורים הפרה-היסטוריים במערות שם, בדרום צרפת, זאת המערה העתיקה מכולן, שבו, מערה ליד מרסי, ואתם מכירים את לסקו בטח, ואת רופיניאק, אבל זאת המערה הכי עתיקה, בת 30,000 שנה, שם התחיל האדם הקדמון שישב, היה יכול לשבת פה בסינמטק, היה לו בדיוק אותו מוח כמו לכם, רק הוא לא עבר את התהליכים שאתם עוברים מאז שאתם נולדים עם הסלפון שלכם וכך הלאה, אבל אותו אדם עצמו צייר אז ואחר כך פיקאסו וכך הלאה, הכל חדש, כן, השפה הכתובה בת 5,000 שנה, המדע המודרני, אפשר לספור ממתי הוא מתחיל, אבל הוא בן 3,000 שנה, האומנות האבסטרקטית, ג'קסון פולק, פולוק התחיל לפני משהו בסדר גודל של 150 שנה, כל המושג אבסטרקט, אומנות אבסטרקטית הוא מושג חדש, ולפעמים קוראים לו קשקוש, אם זה ילד מצייר, ולפעמים קוראים לזה גאונות, אם זה פולוק מצייר. וכמובן אפשר לשאול מה ההבדל בין פולוק לבין ילד שמצייר. לא, אני לא הולך לשאול את זה היום. המחשבים הם חדשים, הדברים האחרים שאנחנו חדשים עושים היום, ואנחנו עוד מנסים לעשות היום, וזה הפרויקט שלי, לנסות להבין את מוח האדם עצמו, זה שמייצר אומנות, זה שעומד ומדבר כאן, המוח המנסה להבין את עצמו, במובן העמוק ביותר של מילה של הבנה. אז זה מה שהמרכז שלנו מנסה לעשות, להבין את עצמו בעזרת כלים מתמטיים, חישוביים, פסיכולוגיים, ביולוגיים וכך הלאה. אז גם קופים מציירים, זה ציור של הקוף הידוע קונגו, קוף שהאומנות שלו, הוא צייר הרבה שנים, הוא כבר נפטר, האומנות שלו נמכרת בהרבה מאוד כסף, 14,000 סטרלינג עולה ציור כזה, והאומנות שלו נחשבת ל-Lyrical Abstract Impressionism, לא סתם. ומי שמתעניין, בטח אתם מכירים את דזמונד מוריס עם הספרים שלו, אז דזמונד מוריס עצמו היה אומן אבסטרקטי, והוא זה שגילה את הקוף ואפילו לימד אותו לצייר. אפשר לראות התפתחות בציור של הקוף הזה, הוא פשוט אהב לצייר. אם זו אומנות או לא, זה כבר עניין שלכם להחליט עליו. בכל מקרה, הוא קרוי, תזכרו, סזן של האייפס, סזן של הקופים. אבל אני רוצה להגיד מילה על מוח האדם, לא על הקופים. אז הנה מוח האדם, שהמיוחד בו במסגרת המוחות המוכרים לנו, אצל הפרימטים, אנחנו חלק מהפרימטים, הם שני דברים מעניינים. קודם כל יש לנו את המספר הכי גדול של תאי עצב. מכל חיה שעד היום נספרו בה התאים. עוד לא סיימנו לספור את מספר התאים אצל הדולפין או אצל הפיל. אבל מבין הפרימטים אנחנו בעל המספר הגדול יותר של התאים. יש ספירה אחרונה מלפני חודשיים, במוח ממוצע שלכם יש 86 ביליון תאים, 86 כפול 10 בתשיעית, כמעט 100 כפול 10 בתשיעית, 10 בחזקת 11 תאים, זה מיוחד מאוד למוח האדם, המספר העצום הזה,
ועוד דבר מיוחד במוח האדם הוא שהגודל של המוח, יחסית למשקל הגוף שלו, הוא פי שלוש מאשר צפוי ממשקל הגוף שלנו אם היינו פרימט אחר. כלומר, קוף במשקל גוף שלנו היה למוח שהוא בערך שליש ממשקל מוחנו. יש לנו מוח כבד מאוד יחסית לגוף, הוא צורך 20% מהאנרגיה שלכם ברגע זה, וחוץ מזה יש בו מספר עצום של תאים, הם שצורכים את האנרגיה. וחוץ מזה יש כאן משהו מאוד מיוחד במוח האדם, הנה מכשיר חדש שמאפשר לנו לבדוק את הקישוריות, את החוטים, את האקסונים, את הסיבים בין אזור לאזור, הנה העכבר, זה מין שיטת שהיא MRI, אבל שיטה מיוחדת ב-MRI, זה נקרא Diffusion Tensor Imaging, DTI, הנה קוף והנה אדם. אתם רואים את החיווט הענף, את הקשר האינטנסיבי, את הסיביות הגדולה במוח האדם. במילים אחרות, האזורים השונים אצלנו, הראייתי, השמיעתי, התנועתי, הריח, הדיבור, כל האזורים האלה מאוד מאוד באופן מסיבי קשורים אחד לשני, וזה דבר מיוחד למוח האדם, זאת קפיצה גדולה בזכות אותם 2% גנום לעומת השימפנזי, ואנחנו, יש קפיצה גדולה בחיווט, חוץ מהמספרים הגדולים, וגם הקישוריות היא אינטנסיבית מאוד. וזה בעינינו מייצר תוצרים חדשים, מאפשר ליצור תוצרים חדשים, למשל שפה, ליצור סימבולים, להגיד ששולחן זה גם צורה וגם פונקציה וגם גובה וכל הדברים, הפרמטרים האלה, המודולים האלה, אתה צריך לחבר אזורים במוח בשביל לקרוא לשולחן שולחן, בשביל ליצור סימבולים. אוקיי, אז אחרי ההקדמה הזאת על מוח האדם, אני רוצה להגיד לכם שבמוח האדם לא מתרוצצות תמונות, אם זה מערכת הראייה או כשאני מזיז את היד, לא מתרוצצות תנועות, וכשאתם שומעים את בטהובן לא מתרוצצים צלילים, אלא מתרוצצים סיגנלים חשמליים בתוך רשתות מאוד ענפות, שמעתם על המספרים העצומים של תאי העצב, וכל אחד מתאי העצב האלה מייצר אותות חשמליים שנקראים ספייקים. הספייק הזה זה אות אופייני של מערכת העצבים, כל מערכות העצבים, הקוד הבסיסי או הביט הבסיסי, הוא לא הקוד, הביט הבסיסי הוא ספייק, וסדרות של ספייקים כאלה מתרוצצים לנו במוח, כשאני עכשיו מדבר או כשאתם שומעים, אז אם אני רושם מהרבה תאים כל אחד את הספייקים שלו, אז כל נקודה כזאת זה ספייק, כן? ואני מסכם את הכל ביחד בזמן, אני מקבל מבנה כזה, אתם רואים? יש כאן הרבה ספייקים ופחות ספייקים, הרבה ספייקים ופחות ספייקים, הרבה ספייקים, והנה זה הסיכום, במקרה הזה ב-local field potential, זה שיטת רישום מסוימת, או ב-EEG, אם זה מהקרקפת. ואז אתם שומעים על כל הגלים שאתם מכירים, גלי אלפא ובטא ודלטא ולמדא וגמא, אלה הגלים האלה שהמוח מייצר, הריתמוס, הריתמוס החשמלי שהמוח מייצר. הוא הריתמוס שמאלץ אותנו לפעול, במובן המוטורי, לשחות בקצב מסוים, לזוז בקצב מסוים, לדבר בקצב מסוים. אני מוגבל על ידי הפיזיקה של המוח. הריתמוסים האלה קובעים, קוצבים לי את ההתנהגות, הן מבחינה תפיסתית והן מבחינה תנועתית. אתם מכירים את כל הריתמוסים האלה, למשל במצבי שינה שונים, הנה במצב הערנות, יש לכם ריתמוס של EEG כזה, תדר מסוים, גלי אלפא, גלי בטא, ואם אתה נכנס לשינה עמוקה, אתה מגיע הנה ויש לך תדרים שונים ועוצמות תדרים שונים, וכל מצב מוחי כזה מבחינה חשמלית הוא גם מצב קוגניטיבי. שינה עמוקה, שינת רם סליפ, שבו אתם חולמים, בה אתם חולמים במצב הזה, ערנות, ערנות גבוהה יותר, ערנות נמוכה יותר, אלה דברים פיזיקליים שמוכתבים לנו על ידי הפיזיקה החשמלית, על ידי המבנה החשמלי שהמוח בנוי על פיו. וכן, וכמובן הוא מתווך על ידי חומרים כימיים שנוצרים למשל במקרה הזה בבריינסטם, בגזע המוח, חומרים שמשתחררים בין היום ובין הלילה מהאזורים האלה, חומרים כימיים כמו אצטיל חולין, סרוטונין וכך הלאה, הם משתחררים מפה, מפעילים לנו את קליפת המוח ומסיטים את קליפת המוח מבחינה קצבית לקצב חדש, הוא קצב השינה, הוא קצב העירות, הוא קצב הדיכאון, הוא קצב הפרקינסון, הוא קצב, כן? אנחנו בכונה קוצבת. אז הנה חגי ברגמן שיושב פה, שחוקר פרקינסון, החוקר פרקינסון היום בעולם, והוא גילה לפני שנים, והוא ידבר מחרתיים ביום שני, על קצב במוח או על גירוי במוח במצבי דיפרסיה, הוא זה שגילה את הקצבים האלה. אתם רואים קצב של רשת של תאים, שנוטה לראות בקצב של משהו כמו 5 הרץ, 5 פעימות בשנייה, מתחיל ומפסיק, טק, הפסקה, טק, הפסקה, טק, הפסקה. אז אם הייתם מצייר את הגלים, הייתם כאן רואים גלים בתדירות של 5 גלים בשנייה. זה קצב הפרקינסון. הוא נוצר באזור מסוים, הוא מכתיב התנהגות
תנועתית מסוימת בקצב שהמוח מכתיב. חגי פיתח כלים להשתלט על הקצב הזה ולתקן את הפרקינסון. אוקיי, אז המוח היא מכונה קצבית, ג'ייסון פולוק ואתם ואנחנו וכולנו והקוף והעכבר חייב לפעול לפי המכונה הקצבית הזאת. אלה זה הכתבות קצביות בתוך המוח. כן, וכמו שהזכרתי, טלי טישבי מדבר הרבה על, על, על הקשר בין העולם החיצוני שאנחנו קולטים דרך חלונות הזמן הקצביים האלה לבין העולם התנועתי. כן, החלק התפיסתי של המוח והחלק התנועתי של המוח מחוברים זה לזה במעגל, כן, כי ברגע שאני פועל בעולם, אני גם רואה את השפעת הפעולה שלי מבחינה ראייתית, ואני פועל כתוצאה מזה אחרת, אם יש כאן תהליך של למידה, כן, אז הלופ הזה, כל כולו מושפע מהקצבים הפנימיים האלה במוח. אז כשג'קסון פולוק עומד ומצייר, כן, ועושה איזה פעולה שתראו בסרט, המון מהפעולות האלה, אתם תראו שקצב הפעולות מוכתב על ידי המוח של ג'קסון פולוק, ואתם כקולטים את קצב הפעולה הזאת, או את התוצר התנועתי הזה, שזה הציורים שלו, מוכתבים על ידי הקצב של הראייה שלכם. היכולת שלכם לקלוט קצבים, היכולת שלכם לקלוט בזמנים מסוימים וכך הלאה. אני רוצה לסיים בכמה מילים על זה שיש עכשיו עבודות של פיזיקאים, לא אצלנו במרכז, עכשיו עבודות מעניינות שמנתחות באופן מתמטי את התכונות של הציור של פולו. אז אני צריך להכניס מושג שאולי שמעתם עליו, מושג שנקרא פרקטלים. קו ישר יש לו מימד פרקטלי של אחד, ריבוע שלם וממולא לגמרי. יש לו מימד פרקטלי שתיים, ויש מבנים שיש להם מימדים בין אחד לשניים על המישור, למשל לעץ הזה, אם אני מסתכל על חתיכת עץ ויש לה מימד פרקטלי, אז לא חשוב איזה זום אני עושה על העץ, אם אני מסתכל ברמת בזום כזה או זום כזה, אני תמיד רואה מבנה חוזר על עצמו, שזה תכונות סטטיסטיות לצורה הזאת שחוזרות על עצמן בכל דרגת רזולוציה שאני מסתכל. כן, למשל לקווים בים יש מימד פרקטלי נגיד של 1.3, אז אם אני עושה זום לקו בים יותר ויותר גדול, תמיד יש לי אותה תבנית, תכונה סטטיסטית. מנדלברוט, מתמטיקאי ב-1982, פיתח את המושג פרקטלים. לא כל דבר הוא פרקטלי, למשל לזה יש מימד פרקטלי, ולזה אין מימד פרקטלי. אפשר ליצור פרקטלים במחשב, או על ידי רנדום פנדלום כזה, כאוטיק פנדלום, לא רנדום פנדלום. אנחנו יכולים לייצר פרקטלים, ואנחנו מכירים פרקטלים. למשל, מבנה של עננים, יש מבנה פרקטלי, זה המימד הפרקטלי של עננים הוא 1.3, של הדבר הזה, המימד הפרקטלי הוא 1.1, זה ציור של ג'קסון פולוק. מסתבר שג'קסון פולוק, בלי שהוא ידע, בדיעבד, כל הציורים שלהם יש להם מימד פרקטלי. ועם השנים, מ-44 עד 54, המימד הפרקטלי של הציורים של פולוק הלך ועלה. זה בשנים המוקדמות, וככל שהוא עלה בזמן, עם הציור שלו, המורכבות הפרקטלית, המימד הפרקטלי עלתה. יום אחד אפילו הוא קפץ, בשנות ה-50 הוא עלה למימד פרקטלי מאוד מורכב, שזה כמעט כיסוי שלם של המישור. כי כמו שאמרתי, אם המימד הוא שניים, זה כיסוי שלם של המישור. אז הוא כמעט הגיע ל-1.9, ואז הוא החליט שזה מורכב מדי, או לא מתאים מדי, או לא יפה מדי, מי יודע, והוא ירד למימד פרקטלי 1.6. אז אפשר לנתח את הציורים של פולוק על סמך המימד הפרקטלי שלהם, יש להם מימד פרקטלי, ולא לכל צייר יש מימד פרקטלי. למשל, לוורד לא בדקתי אם יש לה מימד פרקטלי בציורים. בקשר לפרקטליות האחרת שלה, זה אפשר לדבר בהזדמנות אחרת. עכשיו השאלה היא, מה קורה, כן, לצופה? אז מסתבר שיש ניסיונות פסיכופיזיים, מראים לאנשים את המימדים הפרקטליים האלה, הנה מימד פרקטלי כזה, מימד פרקטלי אחר, ושואלים את האנשים, מה אתה הכי מרגיש איתו טוב? מה עושה לך הנאה הכי גדולה? פליזינג. מסתבר שאנחנו כולנו בממוצע אוהבים מימד פרקטלי 1.4. תראה לנו תמונה פשוטה מדי, זה פחות יפה בעינינו מאשר תמונה של מימד פרקטלי 1.3 או 1.4. ולא חשוב איך אתה מייצר את הפרקטל, אם במחשב או בעננים או על קו החוף, כשמראים לאנשים תמונות פרקטליות, הם אומרים 1.4, זה המימד, הם לא יודעים שזה 1.4, הם לא חושבים בפרקטלים, הם מסתכלים ואומרים, זה המימד שאני אוהב. אז יש משהו במוח שלנו שמגיב טוב למימד פרקטלי 1.4, אם זה מסובך מדי, זה לא טוב, שימו לב שפולוק נמצא פה. פולוק נמצא במימד פרקטלי יותר מאשר אנחנו נוטים להגיב אליו, ואם זה נמוך מדי, זה גם פחות מוצא חן בעינינו.
אוקיי? אז זה הערה אחת לגבי המימד הפרקטלי של הציורים של פולוק, וזה שהוא לא מתאים המימד הפרקטלי למה שאנחנו מעדיפים. פולוק רצה לאמץ אותנו מעבר למימד שאנחנו אוהבים. דבר שני שאנחנו יכולים לעשות כשאנחנו בודקים תגובת מוח לציורים, או לא רק לציורים, זה להסתכל על תנועת העיניים שלך או שלך, כשאת מסתכלת על ציור, ולעקוב אחרי איך העין מסתכלת על הציור. אז למשל זו דוגמה, כן? זה ציור של צייר רוסי, כן? In the forest, הנה הציור של הצייר הרוסי, והנה הדרך שבה אנחנו עוקבים, כשמסתכלים על מעקב העיניים על הציור, עושים סופרפוזיציה של תנועת העיניים יחסית למה שאתה מסתכל עליו, אתם רואים שעל ציור פיגורטיבי כזה, או רפרזנטיטטיבי כזה, כמו שוורד קראה לו, אתם רואים שהעיניים שלנו עוצרות רק במקומות הרלוונטיים מבחינה התנהגותית. כן, העצים הם חשובים, האדם שעומד פה עוצרים עליו הרבה זמן, לכן זה שחור. כן, אתם רואים למשל שהעיניים לא הולכות לכאן בכלל. כן, זה אני חושב, זה נתנו לאדם להסתכל 60 שניות על הציור, ובמשך 60 שניות עקבו. זה אומר משהו על איך המוח מסתכל על העולם. המוח לא מתעניין בפרטים לא רלוונטיים מבחינה התנהגותית. הוא יודע שבג'ונגל הזה, ביער הזה, צריך לא להתקל בעצים, ושלאדם הזה יש חשיבות. ולכן כדאי למוח להפיק אינפורמציה, להוציא משם אינפורמציה בקצב מאוד מסוים, העיניים זוזות בתדירות מסוים, זה נקרא סקד, בכל מקרה היא מכסה רק חלק מהתמונה. שזה חשוב לזכור שכשאתם מסתכלים משהו, אתם רואים חלק בעצם מאוד קטן ממנו. ואם נותנו ל-20 אנשים להסתכל במשך 10 שניות על התמונה הזאת, אתם רואים שהמוח מכתיב. בגלל שיש לך זמן קצר, אתם רואים שהמוח מכתיב, עכשיו זה במקום להראות את הפסים, זה להראות את זה בצבעים. אתם רואים שהעין עוצרת המון זמן פה, היא עוצרת על החיבור בין שני האנשים האלה, והיא עוצרת על העיניים, בעיקר על העיניים, האף והאזור הזה. פה יש גם חתימה. מסתבר שגם על זה אתם מסתכלים. כשאתם הולכים לתערוכה, אתם מסתכלים הרבה על חתימה. כנראה שזה חשוב. אבל אתם לא עוצרים על דברים אחרים, לא על האוזן שלו ולא על הכתף שלו, אם יש לכם רק 20 שניות להסתכל. אז הנה ההכתבה של המוח, בזמן הקצוב שיש לו, בחלון הזמן של 20 שניות, שיש לו תמונה רלוונטית להתנהגות שלכם בעולם, כי פנים זה נורא חשוב, שתדעו מי זה ומה הם עושים אחד עם השני וכך הלאה, ומי זה הצייר לפי החתימה, אלה דברים חשובים. תראו מה קורה כשאנחנו מסתכלים מבחינת תנועות עיניים על הציורים של פולוק. אז יש לכם שם ציורים של פולוק בשחור מאחור, ויש לכם באדום את תנועות העיניים על הציור של פולוק. אתם רואים שבממדים נמוכים, זה היה בשנים המוקדמות שלו, ובשנים המאוחרות יותר שלו, כאן וכאן, אתם רואים שהעין מסוגלת לעקוב אחרי הממד הפרקטלי, היא יכולה לעקוב, לא סתם יכולה לעקוב, אלא שהיא נוטה לעקוב על כל המשטח. אני חושב שזה מה שוורד התכוונה במובן המוחי, בזה שמאפשרים לנו, בניגוד למה שהעולם הדומיננטי הזה שהוא מוכר לנו, מאלץ אותנו להתייחס אליו, פנים בדיוק פה ועץ בדיוק שם, במצב האבסטרקטי הזה המוח מתחיל לטייל, העין והמוח מתחילות לטייל על פני התמונה ובעצם לסרוק את כל המימד שלה, יחסית בזמן מהיר. יש משהו בתמונות של פולוק שמאפשרות לנו לעשות משהו שהעולם הדומיננטי, מה שמירו קרא, The dominance of the visual world. הוא מאלץ אותנו להתייחס אליו, העולם הוויזואלי המוכר. ופולוק שובר לנו את העולם המוכר ומאפשר לנו לעשות סריקות בעזרת המוח שלנו, שלא היינו עושים על דבר מוכר. אוקיי? אז יש לנו כאן את הדוגמה הזאת, ואני רוצה רק לסיים ולהגיד, או לסכם מה למדנו מהמוח על פולוק מאוד מאוד בקצרה. קודם כל, פרקטלים זה דבר שנעים לנו. יש גם עבודות ב-EEG, שמראות שפרקטל מרגיע אותנו, גלי האלפא שלנו עולים בעוצמה, מה שקשור בדרך כלל לרלקסציה, טוב להסתכל בפרקטלים. בקיצור, תלכו להסתכל על פולוק. מצד שני, כן, הם אוהבים, אנחנו אוהבים פרקטל מסדר גודל 1.4, ופולוק הוא יותר מזה, לפחות בשנים המאוחרות שלו. הציורים המאוחרים הם בממד פרקטל 1.7, זה צפוף יותר. אז בכל זאת, למה הוא עשה את זה, כן? למה הלייט פיינטינג של פולוק יש להם מימד פרקטלי גבוה, גדול יותר ממה שאנחנו נהנים ממנו? את זה צריך לשאול את פולוק, או אתכם. אני רוצה רק לצטט משהו מאיינשטיין, ציטוט שאני מאוד אוהב, הוא אומר, The human mind has first to construct forms. המוח מייצר בגלל התדרים הפנימיים האלה, בגלל הפיזיקה הפנימית שלו. הוא אומר, הוא לא היה חוקר מוח, אבל הוא הבין כמה דברים על הדמיון שלנו, הוא אומר, you have to first contrast forms.
independently before we can find them in the things. המוח מייצר תבניות שמושפעות מהתבניות הזמניות והמרחביות של המוח, הוא מייצר אותם first, ואז הוא משליך אותם על המציאות החיצונית. ככה אמר איינשטיין. הוא עוד אמר, the most beautiful thing we can experience is the mysterious, it is the source of all true art and science. ואני מסכים איתו, מכיוון שאני וורד, וורד היא הארט, ואני הסיינס, ואני חושב שהם צריכים לחיות ביחד. תודה רבה. תודה רבה לוורד ולעידן. לפני תחילת הסרט, עוד דקותיים, אני רוצה להודות על הבמה לסגל המרכז, קודם כל לפרופסור נפתלי טישבי, שגם ירצה כאן מחר, יחד עם מהנדס המחשבות ליאור מנור, טלי, כפי שאנחנו קוראים לו, אחראי על התכנים המדעיים של השבוע הזה, ואנחנו מודים לו, לאווה קלמן, מתן סורק, נעמה שטרן, תלמידי הדוקטורט שלנו, שסייעו בהפקת השבוע, ולצוות המנהלי, בראשות לישב הדובב, שאלמלא המסירות שלה כאן, אני מניח שהשבוע הזה היה מתקשה להגיע לתחילתו המוצלחת. שיהיה לכולנו ולכולכם ערב מעניין ומהנה. תודה רבה.